טוב, נתחיל ככה. פלורנטין עברתי, מקום פושקי, מקום נחמד, רחוק מכולם, אפשר להגיד. מה שהכי טוב, הכי טוב, זה לבד. שמי יניב, אני בן 27, תושב פלורנטין האמיתית. לא פלורנטין שאהבתם לראות בסדרת הטלוויזיה הצפונית, אלא פלורנטין שהפכה למקלט לצעירים רבים כמוני, שמנסים לשרוד מיום ליום. השתחררתי לפני כשש שנים מצה"ל. לא יכולתי לגור בדירה הקטנה של אמא שלי ובן זוגה, יחד עם ארבעה אחים ואחיות בוגרים. גרתי אצל חברים ובני משפחה, אבל ידעתי שאני חייב מקום לעצמי. התחלתי לחפש דירה, בתחילה גרתי עם אחי בחדר מחולק עם דיקטים לחדרונים. אמא עזרה קצת עם אוכל וכסף. ואז עברתי לדירת הפאר הראשונה שלי. הוא הוסיף צינורות וחוטי חשמל וקרא לזה דירת מגורים. סדרת ההישרדות התחילה. המקלחת הייתה צינור בתוך השירותים. המטבח היה מפוצל בין הכיור של המקלחת לגז שהיה בחצר. על הרצפה הייתה תחרות בין הג'וקים והעכברים, ועל כיווני אוויר בכלל לא היה מה לדבר. אחרי שנה לא יכולתי יותר, ועזבתי. שוב הייתי ברחוב. ניסיתי לגור עם שותף בדירה נורמלית, אבל לא הצלחתי לחיות עם שותף, ושוב הייתי ברחוב. ואז הגעתי לפלורנטין. בתחילה גרתי במועדון לילה שנסגר, והפך לבית דירות קטנות. יש לי את הפינה שלי, את השקט שלי בדירה הזו. לאט לאט הצלחתי לשפר את תנאי המגורים. לחיות לבד, זה היה תמיד החלום שלי. להסתדר בכוחות עצמי זה לא תענוג, אבל זה דבר מאוד מאוד חשוב. חוץ מזה, הרבה ברירה אין לי. אני זוכר אותנו כמשפחה. אבא היה דמות נערצת. שוער קבוצת בני יהודה, אדם חזק ויפה. אני זוכר ערב אחד כשהייתי בן 6. הלכנו לבקר את דוד שלי שעמד לעבור ניתוח בבית החולים. הוא היה לחוץ מאוד, אבא התבדח איתו, אמר לו, אל תדאג, אני עוד אמות לפניך. למחרת ב6:30 בבוקר התעוררנו לכל צעקותיה של אמא, שהתחננה בפני מגן דוד אדום שהגיעו מהר. רצנו לחדר ההורים, אמא לא נתנה לנו להיכנס לחדר, ושלחה אותנו לשכנים. אז הבנו שמשהו נורא קרה. אבא שלי, שהיה ותמיד יישאר דמות נערצת עליי, נפטר בגיל 30. היינו 5 אחים ואחיות. אמא הייתה עסוקה עם כולם, אבל אני הרגשתי שאין לה זמן בשבילי. התחלתי להשתולל, להפריע בבית הספר. לאמא לא הייתה ברירה, והיא שלחה אותי לפנימיה. אני מסתכל על החיים שלי ומתמלא בגאווה. לא הרמתי ידיים, לא הפכתי לנתמך סעד, ואני לא מבקש רחמים. כל כך מוקדם בבוקר, 6 בבוקר, לא מפריע לך ללכת כזה מוקדם? לא, זה... אין כמו לקום כביכול מוקדם ולחזור הבית מוקדם. אמא עוזרת קצת, ואני עובד קשה ומרוויח את לחמי ביושר. אני מקווה שזה ימשיך ככה ואני לא מתלונן. אמרו לי שאני יכול לקבל סיוע ותמיכה. כל עוד שאני מצליח לשרוד, אני לא צריך כלום. ממשיך לשפר וממשיך לחיות כאדם עצמאי ובוגר. עברתי מדירה לדירה, והעיקר שהייתי בדירה משלי. המטרה הבאה שלי היא לסגור את החובות ולהישאר בדירה הזאת כמה שנים טובות, כי נמאס לי לעבור מדירה לדירה. אני רוצה להגיע למנוחה ולנחלה.